פורמולה אחת בקריית שמונה נשמע כמו חלום שאפילו התל אביבים שבינינו לא זכו להגשים, אבל נציגי פורמולה בישראל החליטו להגשים את החלום בעיר הצפונית בישראל. גם התנגדויות למהלך יש, אבל כפי שזה נראה כבר בתקופת החגים, החלום יהפוך למציאות. אביב עזוז שמע את רעש המנועים ונדלק. התמונות האלו שצולמו אתמול נראות קצת דמיוניות. רכבי פורמולה שועטים על המסלול במנחת המטוסים בקריית שמונה. יוזמי האירוע המוטורי שאמור להתחיל כבר בימים הקרובים החלו במחירת כרטיסים לאירוע. מה שאנחנו הולכים לעשות זה למעשה פארק חוויות מוטורי שיערך בתוכו גם אירועים. אנחנו עושים, יוצאים עם קורסים של פורמולה רנו. כאן במנחת קריית שמונה, מקום שכבר שנים רבות עומד שומם, מתוכנן לקום הפארק המוטורי. אם היזמים והעירייה יצליחו להתגבר על המכשולים המשפטיים, המסלול הזה יספק לתושבי הצפון והתיירים אטרקציה ייחודית. לגבי היוזמה הברוכה של אנשי פורמולה, אנחנו מברכים עליה. הוגשה בקשה מטעמם של אנשי פורמולה לקדם את הפרויקט, ואנחנו נשמח לסייע. קריית שמונה יש לה נכס שאין לאף אחד שאין בארץ. למעשה הטרמינל בקריית שמונה אפשר לזמות אותו מבחינת משאב טבע לבאר נפט שנמצאה שם. אבל יש גם מכשולים בדרך. לפי מיטב ידיעתי, שאתה מניע אוטו מרוץ ומתנהג ככה, צריך להיות לך ביטוח ואישור לקיום אירוע מוטורי מהרשות לנהיגה ספורטיבית. החברה שהמנחת נמצא בבעלותה בכלל מתנגדת לכל העניין. יש חקיקה ברורה בנושא, שאתה מבצע אירוע מוטורי, ואתה מניע אוטו פורמולה, וילדים מסתובבים מסביב, ואנשים שלא עברו הדרכה נכנסים לתוך המכוניות. אני הצעתי למנחית, בפגישות גם עם ראש העיר וגם עם דני קדוש, מנכ"ל החברה הכלכלית של קריית שמונה, לשתף פעולה. הוא בחר בדרך אחרת. אנחנו לא משביטי שמחות, אומר אורן חג, המחזיק ברישיון להפעלת המנחת הצפוני. פשוט מבקש למנוע את מה שהוא מגדיר כמחטף. קמנו בבוקר ושמענו שיש מסיבת עיתונאים. קמנו בבוקר לפעילות שלנו, הם הקימו את מסיבת עיתונאים, לא התערבנו ולא הפרענו, הסתכלנו מהצד והמשכנו לעיסוקנו. מעולם לא התנגדנו, לא בישיבות העירייה, לא במכתבים, לא בדברים שהבאנו לידיעתם, אבל אנחנו ביקשנו, חבר'ה. כבר בימים הקרובים נדע אם רכבי הפורמולה יופיעו בקריית שמונה. אחרי הטעימה הקצרה שקיבלנו אתמול, כולנו תקווה שהצדדים יגיעו להסדר, וגם אנחנו כאן נצליח לחזות בפלא המוטורי. המנחת הוא מנחת פעיל. פקודת המנחתים בתקנות שמטוס עולה לאוויר בתל אביב, הוא יודע שיש מנחת בקריית שמונה. מי פתח את השער? מי מחזיק בה? רשויות המדינה יגידו לי, אדוני, אתה בעל הבית.